היום אני מכינה אצבעות דג. לא דג באמת. Creative Bee, Fish Free. אז שופכים את הפיש פרי לקערה, מוסיפים מים לפי מה שכתוב. היום בלי שמן. בואו נערבב את התערובת טוב טוב. עכשיו אני אכין את הטמפורה לציפוי. 2 כפות גדושות של קורנפלור, חצי כוס רוטב סויה. מערבבת את זה עד שאין שום גושים. עוברת לתערובת פירורי לחם, הפעם גם פירורי לחם הם ללא גלוטן, אני מוסיפה להם קצת סומסום, מערבבת טוב. ועכשיו אני מתחילה לעשות קציצות כאלה בצורה של אצבעות, ארוכות ודקות. אני שמה אותם בתוך הבלילה, ואז אני שמה אותם בתוך הפירורי so called לחם, שהם ללא גלוטן כאמור, ומסדרת אותם ככה על צלחת, זה אחר זה. אפשר להכין גם שניצל בצורות, נגיד צורת לב, עושים את זה אותו דבר בדיוק. הפעם, במקום לטגן אותם בשמן עמוק, שזאת גם אופציה, ריססתי אותם בשמן וטיגנתי אותם באייר פריי. והרי אצבעות דג, בלי גלוטן, וממש טעים.